מה שהיה זה שאני בעצם ביקשתי, בואו נעביר את החוק, בואו נעביר את פסקת ההתגברות. ראש הממשלה הפתיע ובא עם חוק עוד יותר, איך נאמר, רדיקלי, שאומר שבגץ בכלל לא יוכל לפסול יותר חוקים. אנחנו באנו עם חוק שאומר שבגץ יוכל לפסול, אבל אנחנו בצורה נקודתית נוכל לחוקק מחדש. נו. הפתיע, הוא בא כאילו יותר ימני. טוב, פסקת ההתגברות, או כפי שחברינו קוראים לה בשמאל, פסקת חיסול הדמוקרטיה בישראל והידרדרות לתאומות הפשיזם והנאציזם כמובן. פרק 60. כן. כאן, תשמע, יש פה, על פניו, כולם רוצים את זה, אפילו כחלון נאות שהוא היה עד עכשיו, זה שהיה לו סעיף בהסכם הקואליציוני, שהוא מגן בית המשפט העליון. השר בנט רוצה אותה, שרת המשפטים שקד רוצה אותה, נתניהו רוצה אותה. אבל איך שיש איזו תחושה שזה לא יקרה? כל המרכיבים נמצאים כדי שזה לא יקרה. למה? למה? לא, קודם כל, חייב להגיד משהו על נתניהו, שאמר בקולו יותר מפעם אחת, אני לא אתן לגעת בבית המשפט העליון. ואז... זה לא לגעת בבית המשפט העליון? לא, באמת. ואז נוצרה איזו קונסטלציה פוליטית כזאת, שבעקבותה הוא החליט להגיד, אתם יודעים מה? בוא נחריב אותו לגמרי. סתם, אני מגזיר, זה מצחיק. זה יחריב את בית המשפט העליון לגמרי? לא, אני צוחק, אבל לא, אבל... הייתה פסקת התגברות לפני... לא, ביחס אליו, ביחס... אני בעד הדבר הזה, אבל ביחס לדברים שהוא אמר רק אתמול, זה מצחיק הדבר הזה, זה מצחיק, נו מה אני אעשה? אתה מצחיק אותי. אולי כי הילד שקד התחילה לעשות משהו. איפה הוא היה עד היום? האיש 12-13 שנה ראש ממשלה? איפה הוא היה עד היום הסיפור? ועכשיו הוא אומר... אני רוצה שאתה... לא מספיק לי משהו קטן. עד הסוף אני רוצה שאתה פרשן למה אם זה... למה זה לא קורה ואם זה יקרה או לא יקרה, מני. כחלון סירב, אז הנה אתה. כחלון לא ייתן. זה לא יקרה, אבל כחלון זו באמת הבדיחה הגדולה של הסיפור הזה. כי אם אתה שומר על בגץ כעניין עקרוני, כעניין מהותי, אז למה בעניין המסתננים אתה כן מוכן לפסקת ההתגברות? הרי לא מדובר פה בשוק. הרי אם זה בגץ ואנחנו מדברים פה על יסודות החוקה והדמוקרטיה, אז או שכן או שלא. לכן אנחנו מבינים שזה סחר מחר. אני לא מצליח להבין לאיפה נתניהו חותר. כן, סחר מחר לאיזה כיוון. יש לנו ליכודניקית פה, את עדי. יש לנתניהו, זה ברור שיש לו מניע נסתר. הרי יש לו את ההסכמה של כולם. הוא גם יודע בוודאות, כי זה הוצהר בכל רם, וזה הדגל שלו, של ראש המשמר המלכותי של בגץ, השר כחלון. הוא יודע שרק נקודתית למסתננים הוא מסכים. יש לו כאן איזשהו מניע נסתר, ונראה לי שזה משהו הרבה מעבר ללהטריל את בנט בוועדת צרים. אז תסבירי לי פוליטי. אני לא יודעת, אני לא יודעת אם הוא מעוניין בזה. למה הוא לא מעוניין? אני לא יודעת לומר לך. אני אומר שבנתניהו בסוף לא יודע, הרי הוא מלך הזיגזגים ונסתרות, ויש אנשים גם שמייחסים לו כל מיני דברים, את יודעת, קונספירטיביים. אבל בסוף אני אומר לך משהו אחד, נתניהו יהיה נגד זה. נתניהו האינטרס האחרון שלו להעביר את זה, כי מצד אחד הוא זה שמתמודד בעולם עם האירופאים וכל השמאלנים של העולם וזה. אבל לכל העולם יש דברים כאלה. אבל מצד שני, אני אגיד לך עוד משהו. הוא צריך את החונטה המשפטית היום. הוא חושש שהוא יצטרך אותם. אני אתפלא אם הוא יעביר מהלך חיצוני. על כחלון מסכים כל מה שאמר ידידי. אבל זה לא מהלך קיצוני. תקשיב, ארי, זה לא מהלך קיצוני, וזה מהלך נכון. ואין היגיון, אין היגיון שלממשלה יש מדיניות, ובגץ יבוא עם הפטיש שלו כל פעם, ויקופף, יקציץ להם את הפטיש. אני כאילו, איתי, זה מהלך. לא, איתי, אין לך ניקוח, אני כמעט בעד הדיניים. כמה? אני משהו כזה. כן, בדיוק. אני דיברתי פעם על רבין? לא. אף פעם לא, בחיים לא דיברת על רבין. מי זה רבין? אהו שהתרגשו בו. הוא יצחק, לא הבנתי, סליחה. צריך לבדוק למה. זו שאלת, למה נתניהו עושה את זה? למה פניתי אליך? כי אם יש מישהי שיודעת מה קורה בליכוד ומה זה, זו את, אבל יש את הליכוד ויש את לשכת ראש הממשלה. טוב, היו דיווחים על זה שזה נועד להביא להקדמת הבחירות, להביא שוב...